אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון של 16 דברים שהלוואי וידעתי בחטיבה. אפשר להגיד שזה סוג של טיפים. אז בואו נתחיל. בגיל הזה זה מאוד מקובל להיכנס לדרמות וריבים וככה להתעסק בכל האקשן הזה שבכלל לא כדאי לכם בכלל להתחיל איתו. זה פשוט יעשה לכם הרגשה לא נעימה בחטיבה, וזה סתם יעסיק אתכם בדברים שהם פחות חשובים. תנסו כמה שיותר להתרחק מזה ולהתעלם מזה. תשקיעו במיוחד במתמטיקה ואנגלית. אלו המקצועות שבדרך כלל חשובים בתיכון. בעצם זה הבסיס שלכם לתיכון. תמיד מסתכלים על שתי המקצועות הספציפיים האלה. אז תדאגו שבמקצועות האלה אתם יותר חורשים, יותר מנסים להשיג ציונים יותר טובים. כמובן תשקיעו בכל המקצועות, אבל מתמטיקה ואנגלית זה הטופ שלכם. תעשו מועדי ב', זה לא עולה כסף, אבל זה כן עולה זמן. אבל מה זה משנה? החטיבה בעצם נותנת לכם הזדמנות לשפר את עצמכם, והיא נותנת לכם מועדי ב', מה שבתיכון בדרך כלל מאוד קשה להשיג. תילחמו תמיד להישאר בהקבצה הגבוהה יותר, או בקבוצת הלימוד הגבוהה יותר. אם למשל אתם בהקבצה א' באנגלית, והמורה רוצה להוריד אתכם לב', אז אל תרשו לה, באמת. תנסו כמה שיותר להישאר בהקבצה א', כי תמיד בהקבצה א' לומדים יותר חומר, לומדים את החומר של התיכון, וברגע שאתם תרדו לב' זה יעכב אתכם לימודית, ואז זה יכול בעצם לדפוק אתכם. כשתגיעו לתיכון אתם תהיו נגיד ב4 יחידות, וזה חבל. אני חושבת שעדיף שתהיו בהקבצה גבוהה יותר ותקבלו ציונים נמוכים, מאשר שתהיו בהקבצה נמוכה ותקבלו ציונים גבוהים, כי בחטיבה זה לא כל כך משנה. כדאי לכם להיות יותר בהקבצה הגבוהה. אחרי זה שתגיעו לתיכון זה כבר סיפור אחר. ואני אומרת את זה די מניסיון, כי זה בעצם מה שקרה לי. בחטיבה אני הייתי בהקבצה א' באנגלית וב' במתמטיקה, ואז כל הזמן ירדתי עליתי, ואז בסוף אני הייתי בג' במתמטיקה או ב' במתמטיקה, אני לא זוכרת, והייתי בב' באנגלית. ואז כשהגעתי לתיכון אז הייתי אוטומטית במתמטיקה 3 יחידות, ואז עליתי ל4 יחידות, ואז שוב פעם הייתי ב3 יחידות, ובאנגלית הייתי ב5 יחידות, ואז ירדתי ל4 יחידות ושם נשארתי. אז כן, זה לא שאני אומרת לכם אתם לא יוצלחים או נננה, פשוט זה מה שאני עברתי. אל תבריזו משיעורי ספורט, זה כיף ובריא, ובאמת שזה בין השיעורים שהכי משחררים בחטיבה ואפילו גם בתיכון. אז באמת, תנצלו את הזמן הזה ככה לשחק עם החברים שלכם, קצת לזוז, זה גם בריא למוח, ככה לא כל הזמן לשבת וללמוד. אז באמת, אל תהיו מאלה שיושבים בצד ולא משתתפים בשיעור, פשוט לכו ורוצו ושחקו מחניים ותיהנו מהילדות האחרונה שתישאר לכם עד שתגיעו לתיכון. בהפסקות, אל תהיו בפלאפון כל הזמן, באמת, תסתובבו עם חברים שלכם, תצברו עוד חוויות, כי אחרי זה, כשישאלו אתכם מה הכי אהבתם לעשות בחטיבה, אז תגידו, אני הייתי בעיקר בפלאפון. כן, איזו מין חוויה הזאת. יכולים להשפיע, יש לכם רצון להוביל, לשנות. לכו למועצת התלמידים או למועצת הנוער ותעשו אחלה עבודה. אני אישית הייתי גם סגן יושב ראש וגם יושב ראש של מועצת הנוער ביישוב שלי, וזאת הייתה החוויה הכי גדולה שעשיתי. באמת, אני מרגישה שבאמת תרמתי, ואם אתם יכולים אז למה לא? אל תתייחסו למה שאחרים אומרים ותשתתפו בטקסים גם אם זה נראה חנוני. באמת, בסופו של דבר אתם צוברים את החוויות האלה, ואם אתם נהנים בעצם להופיע ולשיר ולשחק ולהקריב או whatever, אז תעשו את זה. אתם יכולים גם לתרום לטקס וגם אחרי זה יהיה לכם מזכרות מהטקסים שהופעתם בהם. קצת קשה לכם בלימודים, באיזשהו מקצוע ספציפי, באמת אל תתביישו ותיקחו מורה פרטי שיעזור לכם, שתלמדו אקסטרה. בסופו של דבר רוב האנשים לוקחים מורה פרטי, אז למה לא? קודם תלמדו ואז תשחקו.
תעזרו בעבודת השורשים של האחים הגדולים שלכם. טריק טוב לילדי כיתה זין. תצלמו, תצלמו, תצלמו ככה, כל הזמן סלפי, לא סלפי. בסוף זה בעצם צובר לכם עוד חוויות, כאילו אתם מסתכלים על זה לאחור ורואים את התמונות עם החברים שלכם ועם המורים ובשיעורים ובהפסקה, ובאמת זה כיף, יהיו לכם הרבה תמונות. אני אישית לא צילמתי הרבה תמונות מהחטיבה ואני קצת מסתערת על זה כי אני לא כל כך זוכרת, כאילו אני כן זוכרת זיכרונות, אבל ברגע שיש לכם את התמונה אתם אומרים, פה אני הייתי בטיול השנתי, ואה פה אני שיחקנו קלפים בהפסקה. אז בעצם תעשו אלבום תמונות שלם מהחטיבה. לכו לאירועי כיתה, בתיכון פחות יהיה לכם זמן לזה, ועכשיו בחטיבה תנצלו את זה, את זה שבכלל מזמינים לאירועי כיתה, שיש בכלל מסיבות, כי בתיכון אין כל כך מפגשים כיתתיים או אירועים שכבתיים. בגלל זה כשאתם בחטיבה אז באמת תלכו ותהנו עם החברים שלכם גם אחרי בית ספר. אני אישית לא הוזמנתי הרבה לאירועי כיתה כי הייתי מהחננות, כן, אני לא אוהבת סטיגמות, אז לא הלכתי להרבה אירועי כיתה כי לא הוזמנתי. תחלקו לוקר עם חברה, זה גם חסכוני, ככה תחלקו בסכום כסף של זה, וגם ברגע שלך אין ספר ולה יש ספר, אז יש לכם את אותו לוקר, אז אתן יכולות בעצם לקחת לחת את השנייה את הציוד, כמובן ברשות, ואז ככה אף פעם לא יחסר לכם כלום, וכן, למה? לא, זה כיף לחלוק. אל תתביישו לבקש מכולם לכתוב לכם בספר מחזור בכיתה ט', וגם אתם תכתבו לכולם בספר מחזור, גם אנשים שבקושם הכרתם. אז באמת זה תמיד נחמד לראות מה כותבים עליכם, מה ככה חושבים עליכם, חוויות קטנות שהיה לכם איתם או לא היה לכם, אבל תמיד זה כיף לכתוב למישהו ככה ברכה, מזל טוב, בהצלחה, נינה נונה ננה. ואז כשתקראו את זה בעוד כמה שנים, אתם ממש תתרגשו מזה. חטיבה זה תקופה הרבה יותר קלה מהתיכון. מקווה שהסרטון הזה עליכם, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!